בכל גיל אפשר ללמוד הדפסת תלת מימד? לעצב כן, להדפיס אולי מהחטיבה. למה דווקא מקצועות הייטק? ושם העתיד הולך. מה הדבר שתלמידים הכי מפחדים ממנו בהתחלה? תראי, זה חדש להם בהתחלה, אז הם מפחדים שהם לא יצאו עם תוצר מספק. וזה קורה? לא. מה ההדפסה הכי מגניבה שתלמיד עשה אצלך בשיעור? מכירה את המשחק של הקונוס בתוך קונוס? אז כזה. מה הדבר הראשון שמנהל בית ספר שואל אותך? אם הם יכולים לסמוך עליי במקרה שאחד המורים לא מגיע. והתשובה שלך? שבטח. כמה זמן לוקח לתלמיד להתחבר לחוג? 10 דקות. קרה לך שתלמיד קנה מדפסת תלת מימד הביתה? כן. מה תלמידים שלך יגידו עליך? שאני מאוד מקצועי וגם חבר שלהם, אבל זה לא סותר אחד את השני. מי יותר מצליח, בנים או בנות? אין דבר כזה, כולם מצליחים. איזה אופקים החוג שלך פותח? זה חושף אותם לעולם ההייטק והנדסה, וזה מאוד מוערך שילד בא עם רקע בתחום, בטח כשהוא הולך ללמוד תואר בזה או לעבוד בזה. אם לא היית עושה את זה, מה היית עושה? היה לי דוכן של עשאי. מה אתה מאחל לבתי ספר היום? שיבינו שהתלמידים שלהם צריכים את זה ורוצים את זה ומחכים לזה, וזה פשוט הולך להיות הדבר הבא.